אני אציג את עצמי בכמה מילים קצרות. אני עורך דין, רואה חשבון, כלכלן, יועץ מס. איך אמר לי עופר, תציג עם כל התארים, לא אמרתי בוקר טוב, אני אגיד בוקר טוב. אני 42-43 שנה כבר רואה חשבון, מתוכם 20 שנה הייתי בעל משרד ראיית חשבון, 20 שנה האחרונות אני עורך דין. נכנסתי לנושא של קרן הפיצויים דווקא במלחמת לבנון השנייה. אני אומר דווקא כי זה קשור היה אליכם בצורה ישירה מ-2006, כבר 17 שנה בתחום. ליוויתי הרבה חברות, עצמאים וכן הלאה, יישובי ספר ולא יישובי ספר, מה שאז נקרא אזור ההגבלה ב-2006, לאחר מכן עוטף עזה, כל המבצעים, צוק איתן, עמוד ענן וכן הלאה, מגן וחץ. אני חושב שאני באמת במלוא הצנעה אולי המייצג הכי גדול, נקרא את זה ככה, בתחום של מס רכוש על כל הגוונים. מכיר היטב את ההנהלה של קרן הפיצויים, אמיר דהן שהוא המנהל של הקרן הפיצויים, והחבר'ה לצידו, המפקחים וכן אנחנו כמה בקשר ישיר איתם. אני ארחיב בנושא של יישובי ספר, אזור מיוחד שזה התקנות החדשות, לאחר שרעיה תיתן את ההרצאה המעולה שלה. נציג מצגות, נראה את הדברים. אני מעולה. מקווה שאתם רואים עכשיו את המצגת שלי. הכדור אוקיי. אצלך. הכדור אצלי, קדימה. אז כמו שרעיה עשתה, אני אנסה לא להלאות אתכם יותר מדי, אלא ישר לעניין. קודם כל מצד שמאל, הכי חשוב, הדגל שלנו וביחד ננצח, בהמשך למה שרעיה אמרה. אני מאמין בזה ובטוח בזה. יש גם את המייל שלי שם למעלה. בואו נעשה חלוקה קודם כל. יש לנו נזקים ישירים מפגיעות, צד ימין. הפגיעות, מדובר על פגיעות ישירות, פגיעות מטילים, רסיסים, כל דבר שיכול להיות, תכולת בית, מכוניות, מלאי, ויבולים, מטעים, דברים שקשורים לחקלאות, אם יש פגיעה ישירה, לרבות עלייה של למשל כוחות צה"ל על שטחים חקלאיים, זה מהווה נזק ישיר. אוקיי? גם זה מהווה, כלומר כל נזק שנגרם עקב המלחמה, בין על ידי צבאות האויב ובין על ידי צה"ל במסגרת הכנתו למלחמה, מהווה נזק ישיר. לגבי נזקים עקיפים, נזק ישיר הוא פגיעה ישירה, נזק עקיף הוא נזק בגין אובדן רווחים, והנזק העקיף הוא ניתן רק לעסקים ולחברות, אוקיי? רק, וגם למוסדות ציבור, ראיתי שקודם ציינו כמה אנשים שהם מייצגים עמותות ומלכ"רים. הנזק הישיר אמור לתת פיצוי על אי ניצול נכס עסקי, כאשר הוא מתחלק בדרך כלל, הוא יתחלק עד היום לפחות, למסלול אדום שמתייחס ליישובי ספר, ולמסלול ירוק שהם יישובים אחרים. אלא מה? באמת האירועים הנוראים שקרו מ7 באוקטובר הציבו משימה כמעט באמת בלתי אפשרית, לא היה מעולם אירוע כזה, ופעם ראשונה, אמרתי אני מייצג בדברים האלה 17-18 שנה כבר, פעם ראשונה שיצרו בעצם 3 מסלולים או 2 מסלולים של נזקים עקיפים. בדיוק אתמול שמעתי את אמיר דהן, מנהל קרן הפיצויים ברשות המיסים, והוא אמר אפילו לא הספקנו להגיע לכל הבתים והרכוש האחר שניזוק, משום שהכמויות, גם באשקלון וגם בעוטף עזה, משום שהכמויות הן אדירות, מדובר על מאות אם לא אלפים של פגיעות, גם במרכז הארץ ואפשר עוד להגיע לכולם, וזה בעיה גדולה גם מבחינת הטיפולים שאני רואה אותם, אלא אם רשות המיסים תעשה כמו שהיא עשתה בזמן הקורונה ובמבצעים קודמים ותגייס הרבה מפקחים מפקידי השומה ומשרדי המע"מ כדי לסייע בנושא של הפיצויים והתביעות. עכשיו אנחנו רואים שפיצויים בגין נזקים עקיפים מתפצלים עכשיו שלושה אזורים, הייתי קורא לזה, או 3 מסלולים עיקריים. תכף נראה שיש מסלולי משנה. אתם בחלק גדול נמצאים ביישובי הספר, שזה מסלול אדום. תכף נדבר מה מגיע ליישובי הספר. השאלה היא תמיד ששואלים אותי, האם יישובי הספר הם רשימה סגורה? זאת אומרת, אם אני מדבר שמבוא חמה, נכון, שייך לכם, הוא יישוב ספר, האם הוא זכאי לקבל פיצויים כיישוב ספר? לא בטוח. עצם ההגדרה כיישוב ספר איננה נותנת אוטומטית את הזכות לקבל נזק מלא במסלול האדום כמו יישוב ספר רגיל. ולהפך, אם אתם רואים את החיצים מצד ימין, אז ולהפך, אם יש מצב שיש פגיעות ביישובים נוספים או אפילו באזורים
שבהם לא מוגדרים כיישובי ספר, אפשר, וזה מה שאני עשיתי בזמנו, הגשתי עתירות לבג"ץ לגבי הוספה, פעם אחת זה היה שדרות כיישוב ספר, ופעם שנייה זה היה אזור נוסף במלחמת לבנון השנייה, הגענו עד בג"ץ כדי להוסיף אזורים נוספים. למשל, מה שמפריע לי, שרשימת היישובי ספר היא מופיעה בשמות של יישובים, ואז אני שואל את עצמי, מה קורה בתחנת דלק עם מסעדות ומרכז מסחרי שנמצאת בין יישובים, וכבר נתקלתי בבעיה הזאת מול אנשי קרן הפיצויים, ואני יכול להגיד לכם שאם טענו שזה לא יישוב ספר אז לא מגיע מלא, אני שמח להגיד שבסוף הגענו לפשרה, אבל הרבה יותר נוח להגדיר תחום, כמו שהגדירו תחום של 0.9 מגבול לבנון, אבל תשימו לב, זה 0.9 מגבול לבנון ולא מגבול סוריה. אז עופר, אני נותן לך עכשיו משימות, אני מקווה שאתה מכין רשימה של המשימות שצריך לבצע, והרי יהיה דיון נוסף על התקנות. התקנות של אזור מיוחד, הם יחולו רק עד אוקטובר, כמו שראיה אמרה קודם, ובנובמבר יהיו דיון נוסף על התקנות של אזור מיוחד. אתם רואים רשום כאן מסלול כתום, תכף אני אסביר למה רשמתי מסלול כתום, אבל אתה צריך להילחם, עופר, כמה שיותר להכניס את כל המרחב של רמת הגולן למסלול של יישובי הספר, ושוב תכף אני אסביר למה זה מאוד חשוב, ולכן רשמתי, השאלה אם יישובי הספר זה רשימה סגורה או לא סגורה, על פניו זה נראה סגורה, בפועל, אני נתתי דוגמאות כרגע, זה יכול להיות לכאן ולכאן. שאר המדינה זה מסלול ירוק. עכשיו אני אגיד כבר על הסף, כל עסק, גם שהוא נמצא ביישוב ספר או באזור מיוחד, יכול לבחור, אם הוא נמצא ביישוב ספר, הוא יכול לבחור את המסלולים של האזור המיוחד, או לבחור את המסלולים של שאר המדינה. מסלול ירוק, כלומר, כשעסק בא להגיש כרגע תביעה, והוא נמצא ביישוב ספר, המלצה חמה, לפני שהוא ממהר להגיש תביעה כיישוב ספר, שיעשה בדיקה של כל המסלולים שיש, כדי לראות מה נותן לו את התוצאה הטובה ביותר. מדובר בעסק קטן, הוא לא יכול לעשות את זה בעצמו, אבל מדובר בעסק כבר גדול, הייתי אומר מ-300,000 שקל ומעלה, באמת כדאי שיעזר ברואי חשבון, כמו שראיה אמרה קודם, משום שהתחשיבים של כל אחד מהמסלולים אינם פשוטים. התחשיבים יכולים להיות אוטומטית על ידי רשות המיסים, והערעור עליהם או הבדיקה לגביהם יבוא בשלב ההשגה. אחרי שתהיה החלטה של רשות המיסים, אז צריך לבוא ולהגיש השגה לרשות המיסים ולתת את כל העמדות שלנו והנימוקים שלנו לשינויים שאנחנו מבקשים לעומת ההחלטה של רשות המיסים. לא לוקחים את ההחלטה של רשות המיסים ראה וקדש, אלא בודקים אותה, רואים את הנימוקים שלה, ורואים האם זה רלוונטי לעסק שלי, והאם כדאי להגיש השגה. לא להישאר מוגבלים בנושא הזה. היות ובאמת האירוע הזה הוא אירוע קשה ביותר, אני רוצה להגיד לכם שאני פעם ראשונה נתקלתי בכל כך הרבה חוקים ותקנות. חוק לסיוע כלכלי היה בנושא קורונה, אוקיי, היה סיוע כלכלי, הוראת שעה בנושא קורונה, אבל לא היה שם את כל המדינה, ולא נזקים ישירים ולא נזקים עקיפים. זה פעם ראשונה שאני רואה, אני יכול להגיד קרוב לאיזה 100 עמודי חוק ותקנות, שאנחנו צריכים להתמודד מולם, לא פשוט בכלל, אני בטח לא יעבור במצגת שלי על כל הוראות החוק והתקנות, אני אעבור רק על הכותרות העיקריות, ועכשיו עוד פעם אני חוזר. מה קורה, שאלו אותי כבר לגבי איחוד עוסקים, מה קורה עם עסק שיש לו שני סניפים, בוא נתחיל עם סניף אחד במסלול אדום, סניף אחד במסלול מיוחד, וסניף אחד במסלול ירוק. לפי החוק כרגע והתקנות, ניתן לעשות פיצול לכל סניף בנפרד. אותו דבר באיחוד עוסקים. אם אני נמצא חלק בראש פינה לדוגמה, שלמרות שהיא תחשב כאישור ספר, אני מספק שהיא תקבל פיצוי לפי אישור ספר, אז היא תיכנס כנראה לאזור המיוחד או למסלול הרגיל, ויש לי עסק גם באותה רשת, ביישוב ספר באמת, נווה עתיב לצורך העניין, אני יכול לפצל גם את האיחוד עוסקים, אני יכול לפצל סניפים, אני יכול לפצל מפעלים, ככה שלכל אחד מהם אני אקבל את החלק של מרכז הרווח שלו, לגבי האזור שבו הוא נמצא, ולהגיש בעצם תביעות נפרדות לגבי כל אחד מהם. במערכת המקוונת דרך האתר,
לא יהיה ניתן להגיש את הפיצולים האלה. הפיצולים האלה יהיו צריכים להיות מוגשים בצורה נפרדת, בצורת מכתב ותחשיבים מסודרים, כמובן שתחשיבים לא פשוטים במקרה הזה, איך מייחסים הוצאות, איך מייחסים הכנסות, איך מייחסים הוצאות של המנהלה למשל, בין הסניפים, בין העוסקים, יהיה צריך לראות ולהגיש לכל אחד בנפרד, תביעה בנפרד, לא דרך המערכת המקוונת, בדרך כלל פותחים בנוסף למערכת המקוונת, גם מייל של רשות המיסים, ואפשר להגיש דרך המייל. מי שיצטרך, אני אשמח לעזור, כמו שאמרתי קודם, וראיה הבטיחה ואני הבטחתי. תראו, אני הצגתי פה מפה, שהיא בעצם תיתן לכם את האומדן, איפה אתם נמצאים. כרגע, לפי התקנות והחוק, האדום, השטח האדום מצד שמאל ליד רצועת עזה, הוא השטח שמקבל יישובי כולו, הוא יישוב ספר אחד גדול. כל התחום של 07 בעוטף עזה, אוקיי? כל מה שמסומן, אני קורא לזה כתום, אולי אתם רואים צהוב על המסך, אני קראתי לזה יישוב כתום, כולל רמת הגולן, כולל קו העימות, הוא אזור מיוחד. אבל בתוך האזור המיוחד יש גם יישובי ספר. כלומר, יש לנו את כל המרחב הזה כאזור מיוחד, הגדרה כאזור מיוחד, ויש בפנים יישובי ספר שהם זכאים לפיצוי לפי יישובי הספר. כל השאר שאנחנו קוראים לו מסלול ירוק, כל מפת המדינה זה שאר הארץ. שוב אני חוזר בקצרה, אזור אדום, האזור הזה הרבה, מסלול אדום, עוטף עזה בעיקר, מה שמוגדר כרגע, ויישובי הספר, כתום וכן הלאה. בואו נדבר רגע אחת על נזקים ישירים, באמת אני ארוץ על זה מהר. קודם כל, נזקים ישירים, רסיסים, טילים וכן הלאה, כל אחד זכאי, אנשים פרטיים, עסקים, חברה, כל חבר בני אדם וכן הלאה. אוקיי, פגיעות הישירות בנכסים בכל רכבי המדינה. מה זה נזק ישיר? נזק ישיר, כמו שאמרתי, באים אליכם כוחות צה"ל, רומסים לכם את השדות, סוגרים אזור וגם מפנים אותו, שגם רלוונטי אולי גם לאזור שלכם, חס וחלילה עלול להגיע לאזור שלכם, אז אנחנו מדברים על זה כנזק ישיר, אוקיי? וגם רשות המיסים כבר הבהירה את זה, שיישובים שמפונים נחשבים כנזק ישיר, ולכן הם לא טענו את זה בדיוק כנזק ישיר, הם רק טענו שמגיע פיצוי מלא, כמו יישוב ספר, מעשית זה אותו דבר. ניתן לקבל פיצוי גם, שוב, אם יש פעולות איבה, כלומר, גם נעשה חס וחלילה של פעולת טרור כלשהי שלא קשורה למלחמה, גם זה נכנס לתוך קרן הפיצויים, ועוד דבר שרלוונטי, ושוב, גם אם זה לא ברמת הגולן כרגע, אלא ביישובים שפונו, אם יש בזיזה של בית שננטש, גם זה נחשב כנזק ישיר. אתם רואים פה הפניה לפסק דין, שהגיע עד בית המשפט העליון, שמואל מוטיוק, שקבע את זה שבזיזה נחשבת כנזק ישיר, למרות שלא הייתה פגיעה של טיל, ולמרות שלא הייתה פגיעה של רסיסים, זה נחשב פגיעה ברכוש עקב פעולות מלחמה, ולכן זה כן נכנס לנזק ישיר. אוקיי, שימו לב, פגיעה ברכוש ולא פגיעה מאובדן רווחים, זה ההבדל בין נזק ישיר לבין נזק עקיף. הפיצוי בגין נזק הישיר הוא 1 ל-1, אפשר לעשות את תחשיב הנזק מבחינת הניזוק, תחשיב הנזק על ידי מס רכוש, ואני רוצה להגיד לכם ששמתי כאן בירוק, הערכה רבה לאנשי מס רכוש וקרן הפיצויים, שבאמת העבודה שלהם מאוד קשה להגיע לכל מקום בזמן אמת, תוך כדי טילים לפעמים, תוך כדי אזעקות, לא פשוט בכלל, וכמו שאמיר אמר, אמיר דהן מנהל קרן הפיצויים, זה מאוד קשה להשתלט על כל הכמויות שיש כרגע, חשבתי לנכון גם לציין אותם לטובה. מי שניזוק בנזק ישיר רשאי לקבל סכום על מנת לתקן בעצמו כתיקון עצמאי, ורשאי לבקש את תיקון הנזק והשיקום שלו באמצעות קבלני מס רכוש. יש גם את הנושא של פיצוי בנזק ישיר. תשימו לב, כל הנושא של נזק ישיר ונזק לתכולת בית לא מבוטח אצל חברות הביטוח הרגילות. אוקיי? והביטוח היחידי זה דרך קרן הפיצויים. אם רוצים להגדיל, ויכול להיות שזה מאוד רלוונטי לאזור שלכם, שחד וחלילה לא היה להתפתח שם פעולות מלחמה הרבה יותר קשות, להיכנס באתר האינטרנט של רשות המיסים, לקרן הפיצויים ולשלם ביטוח, תשלום הביטוח עצמו הוא מאוד זול, אני לא יכול לקרוא את הסכום המדויק, ולקבל כפל, עד כפל של ביטוח התכולה. על מנת לבטח את התכולה בצורה מלאה אצלכם או לכל מי שממליצים באזור. עלות הפרמיית ביטוח היא זניחה, וחס וחלילה אם תהיה פגיעה בתכולה אז בהחלט רוצים לחסות הכל, כי הרגע הכיסוי הוא מאוד קטן.
אני לא אכנס כאן לסוגיות בזיהוי נזקים ישירים, כי אולי כן, לגבי עובדים זרים בחקלאות שנטשו, לעמדתי זה זיהוי בנזקים ישירים, אין על זה התייחסות בחוק ובתקנות, אנשים שפונו מבתיהם כבר דיברתי, ציוד שננטש עקב המלחמה או באזור צבאי סגור, ובזיזת רכוש דיברתי, ושאלה גדולה, אתם רואים את זה כל מסומן בסימני שאלה, כי הדברים עוד לא ברורים, אנחנו רק בתחילת הדרך לגבי נושא של פיצויים. אנחנו עכשיו מדברים על פיצויים עקיפים לבעלי עסקים ביישובי ספר. חברים, מתייחס אליכם, מסלול אדום. יש אצלכם הרבה מאוד יישובי ספר, אני חושב שרוב היישובים, נכון עופר, זה אצלכם יישובי ספר, ולכן מאוד רלוונטי. שאל אותי למשל, ראיתי מישהו ששאל בצ'אט, האם מגיע על צמיחה? אוקיי, ועניתי לו, לא מגיע על צמיחה, אבל אני טעיתי, לא מגיע על צמיחה במסלול הירוק, מגיע על צמיחה במסלול האדום אם הוא נמצא ביישוב ספר. אוקיי? אם הוא נמצא ביישוב ספר, מגיע פיצוי שקל לשקל. אוקיי? פיצוי מלא על כל הנזק, עושים תחשיב כלכלי, אם הייתה צמיחה, ואפשר להראות שהצמיחה הייתה ממשיכה להיות, אם הפיצוי יכול להינתן על בסיס 3-4 חודשים אחרונים, אם הפיצוי יכול להינתן על נזקים עתידיים, החקלאי לא יכול היה לזרוע באופן מלא בשדה, והנזק יהיה לכל השנה קדימה, אז הפיצוי יהיה לכל השנה קדימה. אותו דבר, כשנמצאים ביישוב ספר, אנחנו נמצאים בעסק תיירות, אני יודע שיש לכם הרבה מאוד תיירות, לוקחים לא רק את הנזק שנגרם כרגע בחודשים האלה, שימו לב, אין מגבלת חודשים לגבי פיצוי ליישובי ספר, אין מגבלת חודשים. כלומר, אם נזק נמצא בתיירות, אפשר לראות מה הנזק שנגרם לו כרגע באוקטובר ונובמבר, וכולל הנזקים המוערכים קדימה. עד שיגמר, עד שיחזור המצב לקדמותו. זאת בעצם ההגדרה. ברור שזה דורש תחשיבים, אם הדברים מורכבים, וזה עסקי תיירות, מאוד מומלץ לערוך תחשיבים מסודרים, להגיש את התביעה על פי תחשיבים, יש לקחת בחשבון תמיד שמגישים תביעה לפי מסלול אדום, היא נבדקת בקפידה, בחור נחמד, אני לא אגיד את שמו, שאחראי על המסלול האדום בקרן הפיצויים, תאמינו לי, הוא בודק מספר, אחד. יש פה את רשימת יישובי הספר, זה הרשימה הכוללת בכל הארץ, יש רשימה בעמוד הראשון, כמובן כוללת גם אתכם ביישובי הצפון, יש את עמוד 2 של הרשימה, שוב אני רשמתי, אבל מצד ימין למטה, תראו את זה באדום, מהו עסק ביישוב ספר? אוקיי, האם זה שאני עושה איזושהי עבודה, אני חשמלי לטוב את העניין, ועשיתי איזו עבודת חשמל ביישוב ספר, האם מגיע לי פיצוי על זה שאני עושה עבודה ביישוב הספר, אוקיי? או האם אני צריך שיהיה לי את כתובת העסק ביישוב ספר? הנושאים האלה הם לא פשוטים, כמובן שאני אמליץ תמיד, אני עורך דין שמייצג את הניזוקים, אני אמליץ תמיד ללכת על המקסימום האפשרי, אבל תוך כדי הסברים מפורטים על מה אני תובע, ולא ללכת ולהגיש מספרים שחד וחלילה יטענות שניסיתי, אני לא רוצה להגיד את המילה לרמות, או רציתי להטעות, אלא אני אתן גילוי מלא לתחשיבים שלי, לפי מה לקחתי את הפעילות, אותו דבר יכול להיות גם לגבי קבלנים, שחלק מהעבודה שהם מבצעים זה ביישוב ספר, וחלק מהעבודה שהם מבצעים נמצא במרכז הארץ או באזור מיוחד. נתתי כאן עוד דוגמאות, רשת סניפים כבר דיברתי קודם. עוד פעם אני חוזר על מה שאמרתי קודם, כן, אני מדבר מהר מדי, אז תעצור אותי. לא, רק חשוב, זה שהרשימה הזאת שאתה הצגת, היא כוללת את כל יישובי הגולן, למעט 4, שאותם הוסיפו ממש אתמול בוועדת הכנסת, בסדר? אז כרגע, נכון לחודש אוקטובר, כל יישובי הגולן הם תחת אותה רשימה. ממה שראיתי בוועדת הכספים, הבטיחו שבנובמבר ידונו שוב פעם, ובמידה והמצב יהיה כזה שצריך לתת דברים יותר או פחות, אז גם אז אותם יישובים יתווספו למה שחסר כרגע באותה רשימה. בסדר? עופר, תיקון קטן אם תרשה לי. אני מרשה לך. אתה מרשה לי, להעמיד על דברים על דיוקם. בבקשה. הדיון שהיה בוועדת הכספים ב3 ימים האחרונים, דן בשאלה של אזור מיוחד, ולא בשאלה של יישובי ספר.
הוסיפו אותם, אוקיי, הוסיפו אותם לאזור מיוחד, תכף נגיע למסלול של אזור מיוחד, לא למסלול מלא לפי יישובי הספר. מסלול מלא לפי יישובי הספר צריך לפעול לפי מנגנון של הודעות שר האוצר. לי לא זכור, אולי אני טועה, אבל לא זכור לי שכרגע הוסיפו מלבד אשקלון ומפקיעים לרשימת יישובי הספר. מה שצרפו לתוספות זה לאזור המיוחד, שזכאים לקבל את הפיצוי המוגדל. אני שם רק איזה כותרת, זה שאני מקווה שאתם תתנו לזה תשובה, עסק בגולן, באיזה מסלול בסוף יהיה הכי טוב להגיש, בסדר? אני נותן, אתה תתת התשובה כבר קודם. לא, התשובה כבר קודם אומרת, תבדוק את כל המסלולים, ותראה מה נותן לך, את הטוב ביותר. אני גם אגיד לך עוד משהו, אם אתה מגיש, אתה שואל את השאלות מצוינות, אם אתה מגיש כיישוב ספר, צפה לבדיקה מעמיקה, צפה לכך שבהמשך, קודם כל אין התיישנות, אלא רשום אמנם שצריך לתת החלטה תוך 6 חודשים, אבל בפועל ההחלטה יכולה לתת, וברוב המקרים, במקרים שאני טיפלתי, ניתנה גם החלטה אחרי 3 שנים, 2 ו3, ודבר נוסף, אתה מגיע לוועדת ערר, של ועדת ערר של קרן הפיצויים, ועדת ערר של 3 אנשים, הדיונים מתנהלים בעצלתיים, בוא נגיד שאני שמייצג מאוד עייף מהם, בעוד שאם אתה הולך לפי מסלול כתום, שזה אזור מיוחד, או לפי מסלול ירוק, מגיעים לוועדת ערר, כמו שהיה בקורונה, 2 אנשים, הדיונים בזום, רץ מהר מאוד. אז בשיקולים, זה לא רק שיקולים של כסף, תלוי כמובן, יכול להיות חישובים גם של כסף, אבל החישובים לוקחים בחשבון גם את המסלול שצריך לעבור, לפעמים אני אומר, כדאי לוותר על 30-40 אלף שקל, וללכת למסלול מהיר. צריך לעשות בדיקה של כל המסלולים, ואז לדעת. ראיה, רצית להוסיף? בגלל זה אגב, כמו שאמרתי, בעיקר בעסקים קטנים, נראה שהמסלול הראשוני שהצגתי, הוא יהיה פשוט מהיר וקל וזמין להם, גם אם יעבדו כמה שקלים, רק לקחת יועץ והזמן והכל, יהיה בעלויות יותר גבוהות. אבל אם אפשר רק לחדד לנו, יישובי הגולן יכולים להגיש במסלול אדום או לא? יישובי הגולן, מה שמוגדר כיישובי ספר, יכולים להגיש כיישוב אדום. אתם יכולים לבדוק את עצמכם ברשימה, אין לי בעיה להעביר את המצגת לעופר, עופר יעביר לכם. הרשימה הזאת גם מתפרסמת, אין בעיה לאתר אותה גם באתר רשות המיסים, ואם את מוצאת, נווה-אטיב נדמה לי שראיתי, מבוא חמה, אני יכול להגדיל את זה קצת יותר בשבילי, ותמצאו את עצמכם פה ברשימה, ותראו אם אתם מופיעים כיישוב ספר, ואז אתם יכולים להגיש לפי מסלול אדום, פיצוי מלא, לא פיצוי חלקי, כמו שאני אסביר כרגע, לגבי המסלול הכתום, או כמו שהסבירה ראיה, לגבי המסלול הירוק, שהוא לכלל הארץ. כאן זה פיצוי מלא, אבל שוב אני אומר, כדאי לעשות בדיקה לפי כל המסלולים, ולקחת כל השיקולים בחשבון. רוצים לקבוע פגישת ייעוץ, נקבע פגישת ייעוץ, נקבע לכם הדרכה. ראיה אמרה קודם ובצדק, צריך לעשות כל השיקולים, ויכול להיות שבשביל קבלת תשלום מהיר, אז כדאי לרוץ על ירוק. אבל מבחינת סכום, קודם כל במסלול אדום יש הבדל אחד גדול, תכף אני אציג את זה בהמשך, אין מגבלה של תקרה. הנה, אני בדיוק רציתי להגיע לזה בשקף הבא. בעוד שבמסלול הכתום, אוקיי, אזור מיוחד, כולל 4 יישובים, עופר שדיבר עליהם קודם, אוקיי? יש לנו תקרה לגובה הפיצויים, התקרה היא 2.5 מיליון שקל, למסלול כתום, לא למסלול ירוק, למסלול ירוק זה בין 600,000 שקל ל1,200,000, אני אסביר את הכל, אל תתבלבלו, אני עובר כרגע למסלול האדום, במסלול האדום אין תקרה לגובה הפיצויים, בכלל, אפשר לקחת את הכל, יש תקרה לגבי שכר עבודה, שבעצם זה מלוא עלות השכר לעובד, בתנאי שלא יתנתן פיצוי לעובד שמשתכר, מעל 33,167 שקל. אז אני לא יודע אם יש איזה מנכ"ל בכיר, אולי בקצרין, ובמפעל, לא יודע, שנמצא אצלכם, מעדן, שמשתכרים יותר, אז הוא לא יקבל באופן מלא, יקבל רק 33,000 שקל, לא נורא, כנראה הוא יחיה עם זה. תשימו לב, הפסד או רווח, בסך הכל הפיצויים יהיה נזק ממשי. היתרון הוא שאין תקרה, אוקיי? מסלול אדום, התחשיבים, אוקיי? צריכים לקחת בחשבון. כל ההוצאות הקבועות, וגם לא שאלה כבר, כמו שהוסבר קודם, האם אלה הוצאות שקוזז בגינם מע"מ, לא קוזז בגינם, לא רלוונטי, במסלול אדום פיצוי על הכל, הוצאות מימון, אובדן רווחים, שיקום, העברת מקום, לקחתם קרוון, לקחתם מקולה, כדי להעביר את העסק, הכל נכנס בחשבון,
ירידת ערך, יש פסק דין אדירן חברה לבנייה, שאני הצגתי אותה מלחמת לבנון השנייה, אם אתם רואים בצד שמאל באדום למעלה, העין מם 16.032, מקף 04, מקף 14, אני הצגתי בית המשפט המחוזי, לאחר שוועדת הערר לא הסכימה לתת לנו ירידת ערך דירות, בית המשפט המחוזי קבע שאכן זה חלק ממסלולי היישובי ספר, מדובר על חברה שממוקמת בנהריה, נהריה גם יישוב ספר, ובוודאי שבמלחמת לבנון השנייה היא ספגה הרבה מאוד טילים, אז כמו שאתם רואים, גם אם יש קרב, לא נעים לי להגיד, לא נשתמש בביטוי הזה חד וחלילה, יש מחלוקת עם רשות המיסים, אפשר להגיש ערר לוועדת הערר, אפשר להגיש ערעור לבית המשפט המחוזי, והנה במקרה הזה נתנו, רק תבינו כמה רוחב היריעה של הוצאות שאפשר לתבוע במסגרת מסלול האדום. עכשיו אני עובר למסלול הכתום, ושוב אני חייב להראות את המפה. עופר, יש לך שאלות למסלול האדום? למרות שאני עוד אגע בזה בהמשך. יש לי איזה שאלה שככה אני רואה שגם אותי קצת זה מטרידה. מרבית היישובים הם ברשימת הספר, למעט ב4 יישובים, שאותם באמת הכניסו בתקנה החדשה תחת אזור מיוחד, לא ליישובי הספר. אני אשמח לדעת בשביל אותם 4 היישובים האלו, מה ההבדל בין יישוב שהוא בספר לעומת אזור מיוחד, זאת שאלה אחת. 2, שמתי לב שיש לא מעט עסקים שהם גרים והעסק הוא תחת יישוב ספר, נכנסים למערכת דבר היום כדי להגיש נזק עקיף על מסלול אדום, ובסוף הבקשה כתוב שהיישוב שלהם לא נמצא תחת הרשימה. אם זה משהו שאתם יודעים על זה, ממה שאני הבנתי, יש שם כפתור לשאלה לזכאות, וצריך ללחוץ על זה, ואז באה רשות המיסים, והיא מבררת איתך בחזרה, אם אתה באמת תחת יישוב ספר, אבל פה תגיד אתה. אוקיי, אז כרגע מה שנפתח לגבי יישובי ספר, זה רק בקשה למקדמה, עוד לא עדיין תביעות, כל נושא התביעות עוד לא נכנסו, זה רק בקשה למקדמה, עד תקרה של 500,000 שקל. עכשיו, כאשר אתה הולך לבקש מקדמה לעסק ביישוב ספר, יש כמה שאלות שנשאלות, ולכן אני פנו אליי כבר כמה וכמה אנשים ששאלו, למה אני לא מצליח אפילו לשדר את הבקשה למקדמה? והתשובות כנראה מתמקמות בכמה דברים. דרך אגב, אני עד עכשיו לא יודע בבואותות את האלגוריתם של האישור או לא אישור של המקדמה ליישובי ספר, אני רק יכול להגיד דבר נוסף, הם קבעו מלכתחילה שהמקדמה תשולם עד היום, עד 16 לנובמבר, אז זה קצת נראה לי מוזר למה הם קבעו את זה בצורה כל כך מהירה, אפשר לבקש מקדמה, האמת זה הולך די מהר, משום שהם עושים את התחשיב אוטומטי לפי הנתונים שאצלהם, המקדמה, שוב אמרתי, לא, היא מחושבת לפי הנתונים של מסלול ירוק, ככה שהיא לא גבוהה, השאלה היא מה כתובת העסק, והשאלה אם לשיטתם מדובר ביישוב ספר, שאכן הייתה בו מגבלה של פיקוד העורף, שהגבילה את פעילותם של העסקים, והם בודקים את הוראות פיקוד העורף, ולפי זה גם מקווה, אמרתי שיש יישובי ספר שמופיעים אצלכם, נניח, לא, סתם לדוגמה, לקחתי את מבוא חמה, או על רום, אני לא יודע, זה לא משנה, ויבדקו מה היו הוראות פיקוד העורף לגבי אותו יישוב, ואם הוראות פיקוד העורף לגביו לא היו כאלה שמגבילים את פעילות העסקים, ולמרות שהוא מוגדר כיישוב ספר, הוא לא יקבל מסלול אדום. וזה דברים שאני יודע אותם בוודאות, וכמה שדיברתי עם אמיר, הם נשארים עם אותו עיקרון גם עכשיו. עכשיו זה לא אומר, שוב, הדברים האלה, הרי הנושא של מסלול אדום הוא מוגדר בחוק מס רכוש, ובתקנות הרגילות של מס רכוש, תשל"ג 1973. והזכות ליישובי ספר לקבלת מסלול אדום נובעת מהחוק. כל השאר זה פרשנות. יכולה להיות פרשנות שלנו, אוקיי? של הניזוקים, או מייצגי הניזוקים, יכולה להיות פרשנות של רשות המיסים. אם שמת לב, אני נתתי שקף מקודם, אני חוזר רגע קצת אחורה, איפה זה היה? עוד אחד. לא, זה היה לפני כנראה. זה היה... לא, נתתי שקף של, אולי דילגתי מהר, של בחירה בין, טוב, כנראה דילגתי, של בחירה למשל בין שיקום באופן עצמי, אני חושב שהראיתי את זה קודם, לבין שיקום על ידי קבלן של רשות המיסים. כל הדבר, יש פרשנות שונה, יש מודדות על סכומים, כמה מגיע, כמה לא מגיע,
נהלים רגילים, הרי כמו במס הכנסה, בסופו של דבר זה רשות המיסים, אנשי מס רכוש וקרן הפיצויים. תראו, אני לא רוצה להגיד שהם לא בסדר, אני אגיד ככה, הם מתנהגים כמו חברת ביטוח, שהיא חברת הביטוח של מדינת ישראל, והם צריכים לשמור על הקופה של קרן הפיצויים, שכנראה עומדת להתרוקן לאפס, אם לא, כמובן, יהיה צריך להוסיף לה. אז הם מתנהגים כמו חברת ביטוח, אנחנו מתנהגים כמו מבוטחים, זה בדיוק המשמעות של קרן הפיצויים, אנחנו רוצים לדרוש את המרב, והם רוצים לתת את מה שצריך לתת ולא יותר מזה, לשיטתם, ומתקיימים כך דיונים, הרבה פעמים מגיעים לפשרות, אם לא מגיעים לפשרות מגיעים לוועדות ערר, ומגיעים לבתי המשפט, אנחנו לא רוצים להגיע, למרות שאני עורך דין, אני לא לעוט להגיע לבתי משפט, תמיד השיטה שלי אומרת עדיפה ציפור אחד ביד מאשר 10 על העץ, אבל רק אם הפשרה היא פשרה טובה, אם הפשרה היא לא טובה נלך לבית משפט, זה נכון גם לדיוני מס הכנסה, אני הרי מייצג הרבה מאוד, אני איש מיסים, אז אני יודע בדיוק נדמה לי שביום חמישי הבא או רביעי הבא, אני אמור להיות אצל פקיד שומת צפת באיזשהו דיון לגבי חברה גדולה, אז אני מכיר את הדיונים האלה, יש להם תהליך שלהם, בדרך כלל גרים בפשרה. בואו נגיע למסלול הכתום. המסלול הכתום, קודם כל, הוסיפו חלק מהאזורים, הטבלה שאתם רואים כאן, תשימו לב לפי קילומטרים, בהתייחס לעד 40 קילומטר מרצועת עזה. לגבי הצפון, רשום לכם מצד ימין, בריבוע מצד ימין, פיצויים עקיפים מוגברים, שזה מסלול כתום. דרך אגב, תמיד דאגתי לסמן את הריבועים לפי האזורים. מסלול אדום יסומן ברקע אדום, או לפחות בכיתוב אדום, מסלול כתום בכתום, וכשנגיע לירוק, תכף תראו את זה ירוקים, בשביל נוחות הצפייה, תוך כדי מהירות ההרצאה. אוקיי? אז אתם תראו שחלק מהיישובים, חלק, לא כולם, 0 עד 20, הוסיפו אותם ליישובי הספר, וחלק מהיישובים האלה, 0 עד 20, נכנסו כיישובי ספר לצורך מסלול החקלאות, זה לפחות לגבי הדרום, והשאר יקבל פיצויים לפי המסלול המיוחד. לגבי התחום של גבול לבנון ורמת, רשום פה 5, זה אמור להיות 9, אני רואה פה את הטעות, זה 9 קילומטר, פלוס רמת הגולן, נכנסים לאזור המיוחד למעט יישובי הספר. ושוב אני דיברתי על סוגיה שאני לא יודע יכולה להתעורר, יש לכם טיולי ג'יפים, והטיולי ג'יפים ממוקמים על איזה ג'בלה שהיא לא קשורה כרגע לשום יישוב. האם הוא, ואפילו לתוך העניין, 15 יישובי ספר מקיפים אותו. האם הוא יקבל כיישוב ספר או לא כיישוב ספר? כי זה ממוין כרגע לפי יישובים וגבולות היישוב נבדקים. הם דורשים על זה אישור של הרשות המקומית, של המועצה האזורית, אבל מה גבולות היישוב? הרבה פעמים מבקשים מפת מדידה אפילו, אני נתקלתי בזה הדרום. אוקיי? אז את הנושאים האלה כדאי לטפל בנפרד עופר, במסגרת הבקשה להכניס את כל רמת הגולן ליישובי הספר, לתחום המיוחד, וכמו שהיה עם סדרות, בהתחלה הכניסו אותם לפרק זמן, לתקופה מסוימת כל פעם שהיה מבצע, ולאחר מכן, אחרי כמה שנים כבר התייאשו לעשות את זה, אז הכניסו אותה באופן קבוע. אז תנסו להגיע לכל יישוב ספר. אחרת, יש יישובי ספר בנפרד, ויש אזור מיוחד בנפרד. בואו נעשה את ההשוואה. ביקשת את ההשוואה, הנה. כן, כן, לא. חשוב להגיד שבאמת להכניס יישוב לתוך הרשימה הזאת, זה לא עניין של כך, זה כאילו, זה חקיקה, וצריך לראות באמת כאילו מה עושים. ארי, אז בואו ככה נתמקד באמת בגולן, אולי באמת על המתווה תיירות, מתווה החקלאות, זה שראיתי כבר איזה מצגת כזאת אצלך עוד מעט. כן, כן, יש. אז הנה, קודם כל מצד שמאל, יש לך מסלול חקלאות, במסלול הכתוב. אוקיי. אוקיי, יישוב ספר, מסלול חקלאות, אתה קלעתי לדעת גדולים, עופר. אוקיי, עכשיו, גם אמרת לי מראש שאתה רוצה שאני אדבר על מסלול חקלאות, ובמקרה זה גם אחד משלושת המסלולים באזור המיוחד או במסלול הכתום. וגם תיירות כמובן. נכון. מה? כן, כן, כן. בתיירות, אני צר לי להחזר את אנשי התיירות. מי שביישוב ספר אין בעיה יקבל פיצוי מלא. אוקיי, לגבי תיירות, אני גם לא רואה בעיה, כי גם אם יש הגבלה או אין הגבלה, אני מניח שיתנו לכל אנשי התיירות ברמת הגולן שנפגעו, אני חושב שכמובן לגבי יישובי הספר ייתנו מלא, צריך יהיה לראות מה ייתנו לגבי היתר. תיירות באזור מיוחד? תיירות באזור מיוחד, אין פיצוי מיוחד לתיירות באזור מיוחד. זאת אומרת, התקנה האחרונה זה שהוסיפו את אותם היישובים תחת אזור מיוחד, מה הם יקבלו מבחינת התיירות? הם יקבלו את לבחור את המסלולים שכר עבודה או מחזורים. מסלול שכר עבודה או מסלול מחזורים, שני התורים הימניים. אוקיי.
זה מה שהם יקבלו. זאת אומרת, זה מגביל אותם מאוד. כן. ההבדל היה מאוד גדול אם זה היה תחת אישור ספר. נכון. אוקיי. עצום, עצום. קודם כל תשים לב. אבל שואלים פה אנשים באמת, אם מהשמיני לאוקטובר, יש להם 0 הכנסות. מה הם אמורים בעצם לעשות? אם הם, עוד פעם, אם הם ביישוב ספר, אז הם יכולים לעשות תחשיב מלא. כן, אם ביישוב ספר. אם הם ביישוב ספר, שוב, פיצוי מלא, על כל הנזק שנגרם להם. מלא מלא. ומה לגבי אותם 4? מי שלא יישוב ספר, אני חושב שעדיף ללכת לפי מסלול מחזורים. אוקיי, מסלול שכר עבודה הוא מסלול שנותן 520 שקל לעובד ליום, אין תקרה כוללת, כלומר הוא מתאים לעסקים עם הרבה מאוד עובדים בדרך כלל, אוקיי? בעוד שמסלול מחזורים נותן פיצוי בגין אובדן הרווח, אוקיי? ובגין הוצאות קבועות, ככה נעשה הנוסחה, אני לא אכנס אליה כרגע, לגבי הנוסחה, והתקרה היא עד 2.5 מיליון שקל, אוקיי? לכן סביר להניח שצריך ללכת לפי מסלול מחזורים, לגבי עסקים שהמחזור שלהם ירד לפחות ב-25% וכמובן יותר, והם לא נמצאים ביישובי ספר. כי אם נמצאים ביישובי ספר, כנראה יהיה עדיף ללכת ביישובי ספר, עם המגבלות שאמרתי קודם, לראות מה ההבדלים, כי מסלול האדום הוא המסלול הכי מורכב וקשה ליישום. למרות שמקבלים מקדמות בסך הכל, אבל הוא קשה ליישום, עם זאת כמובן לא לוותר עליו. מסלול חקלאות, התקרה היא 3 מיליון שקל, אתה רואה בטור השמאלי, אחר כך יש לי שקף מרכז את כל נושא החקלאות בפני עצמו. אוקיי? אז תרצה אני אעבור לשקף הזה מהר, אבל בואו נעבור אז אתם רואים שהמסלול חקלאות במסלול של האזור מיוחד מקבל נזק מלא כמו במסלול אדום. פיצוי מלא, סליחה, לא נזק מלא. מקבל פיצוי מלא כמו בנזק במסלול אדום, ולכן בחקלאות יותר קל לחשב, ושוב מה שנאמר, שהיות מדובר בתקופה של זריעה, של שדות, לכם יש יותר מטעים מאשר שדות, כמה שאני יודע, אבל גם יכול להיות שאי טיפול במטעים ואי ריסוס יגרום נזק לטווח ארוך, יגביל את כמות הפרי בעתיד ואת האיכות שלו, וגם הדברים האלה במסלול חקלאות, באזור מיוחד, ניתן לקבל נזק ממשי מלא, כמו במסלול האדום. עד תקרה של 3 מיליון שקל. במסלול האדום אין תקרה. אוקיי? אני מנסה ככה לעבור. שאר המדינה, ראיה דיברה, לכן אני אעבור די מהר. קודם כל, היא דיברה על דיווח על בסיס מזומן, אני דיברתי על איחוד עוסקים, סניפים מצד ימין, התקרות שיש לנו עד 600,000 שקל, עסק עד 100 מיליון שקל, התקרה היא 600,000 שקל, מי ששאל לאיזה תקופה, נראה לי בשאלות שאתה שלחת, המקדימות זה לחודש, בעיקרון לתקופה אחת, התשומות לחישוב הם מה שדווח בדוח מע"מ, בתוספת תשומות בשיעור מע"מ 0, ובניקוי מחירות הוניות. תשימו לב שאפילו בנושא ההוצאות יהיו ויכוחים. על פניו המסלול הזה אמור להיות מאוד קל, אבל אתם יודעים, המאוד קל זה כמו שהיה במסלול הקורונה, מענקי קורונה, המאוד קל גם גרם להרבה מאוד דיונים וויכוחים, כי תמיד הבאה השאלה, האם הורדת את המחירות הוניות, לא הורדת המחירות הוניות, מה נכנס לתשומות בשיעור מע"מ 0, למשל ארנונה, אני משלם על ארנונה, אני אמור לקבל פיצוי בגין הוצאות קבועות, האם ארנונה זה שיעור מע"מ 0? לא, זה לא מופיע בחוק מע"מ כשיעור מע"מ 0. האם זה ייכנס או לא ייכנס? להערכתי, כמו שדיברתי עם אמיר, זה כן ייכנס. כלומר, הם יכניסו פה גם דברים שלא קשורים. אני לא רוצה לדבר על נושאים מורכבים יותר, אפילו כמו נושא פחת וכן הלאה, של ציוד, האם זה הוצאה קבועה, לא הוצאה קבועה, בוא נדלג על זה. את החישוב הזה ראיה הראתה קודם, לא אכנס אליו, אני אסתכל רק בצד שמאל, היא גם אמרה את זה, ביוזמת הניזוק או ביוזמת קרן הפיצוי מס רכוש, ניתן להגדיל את סכום התביעה עד כפול ב1.5. כלומר, אפשר להגיש תביעה מוגדלת גם במסלול הרגיל הירוק לכלל המדינה, כאשר ההוצאות הקבועות, וזה המבחן, ההוצאות הקבועות עולות על הרגיל. אז זה יכול להתאים גם לעסקי תיירות, כאשר שוכרים מקום, אוקיי, ודמי השכירות הם מאוד גבוהים, זה מתאים, וזה עשו גם בעבר לגבי אולמות שמחות וגני אירועים, בכל עסק שההוצאות הקבועות שלו הן גדולות, אפשר ללכת על סכום התביעה, לפי הנוסחה,
כפול 1.5. כמובן שגם זה מוגבל עד התקרה, כלומר לא עובר את התקרה של 600,000 שקל עד 1,200,000. אוקיי, בואו נמשיך הלאה. כאן יש דוגמה, אני לא אעבור עליה כרגע, איך עושים תחשיב של פיצוי עקיפים. עקרונית יש רכיב מענק בגין הוצאות קבועות, יש רכיב מענק בגין הוצאות שכר עבודה, מחברים אותם ביחד אחרי שמסלילים, מציבים את הנתונים ומגיעים לסכום המענק הכולל שלא יעבור את התקרה. עסקים קטנים עברה, הנה מסלול חקלאות, רצתי מהר להגיע אליו. מסלול ירוק, אנחנו עכשיו לא מדבר על אזור מיוחד, לא מדברים על מסלול אדום, מדברים על מסלול ירוק, אזור חקלאות, לצורך העניין ליד טבריה, אוקיי? ליד ראש פינה, לצורך העניין, הם מקבלו במסלול הירוק, שהם לא אזור מיוחד והם לא מסלול אדום, הם יקבלו מכפלה של הנוסחה הרגילה, כפול 2.135, בלי לבקש, אוטומטי. ברגע שהם מוגדרים כחקלאים בכל הארץ, זה יכול להיות שדות בעמק חפר לצורך העניין, הם יקבלו מקדם הוצאות קבועות כפול 2.135, ואתם רואים שהמקדמים יותר גדולים מהמקדמים הרגילים, שיקבלו שאר העסקים, שהם מקדמים במקום 7% של עסקים רגילים אחרים במסלול ירוק, הם יקבלו 14.945. במקום 22% מקבלים כפול 46.97, אפילו יותר מכפול. לגבי רכיב מענק בגין הוצאות קבועות, אותו רכיב של מענק. מקדמות, מקבלים מקדמות. אמרנו מקדמות בעסקים ביישובי ספר מצד ימין. איך אמרתי? אני מסמן אותם לפי צבעים, אז זה קל לזהות. אוקיי? עסקים ביישובי ספר יכולים לבקש בקשת מקדמה כבר עכשיו, עוד בלי הגשת התביעה, עוד לפני הגשת התביעה, יכולים לקבל מקדמה בידית, עוד לפני שהם הגישו לצורך העניין את הדוח מע"מ ואת הדוח הניכויים, אוקיי? שזה לא רלוונטי כל כך לעסקים ביישובי ספר, אוקיי? ומקדמות יהיו לפי 60% מיידית, מיידית זה תוך 14 או 21 יום, ו10% נוספים לאחר 150 ימים. חבר'ה, תסתכלו על דבר מאוד חשוב, והוא החץ מצד שמאל בכחול. אם אתם זוכרים, הרבה אנשים שקיבלו מקדמות במענקי הקורונה, נדרשו לאחר מכן להחזיר את כולם או את חלקם, בטענה שסכום התביעה מאושר הוא נמוך מזה שאושר בפועל. זה יכול להיות בהרבה מקרים, אני אתחיל לפרט עכשיו את כל המקרים, סתם דוגמה, המחזור באוקטובר 2022 במקרה היה נמוך, סליחה, היה גבוה בצורה חריגה. אוקיי, במקרה, לא יודע, עורך דין או משהו, קיבלת איזה מקדמה על חשבון, לא צריך חשבונית על כל הסכום, דווקא באוקטובר, ואז באים ואומרים לך, אדוני, זה מאוד חריג, המחזור שלך בכל חודש הוא 200,000 שקל לחודש, ודווקא באוקטובר היה לך 800,000 שקל לחודש, ואז מתחילים להתווכח ומתחילים לבקש ממך ממס רכוש, תחזיר את המקדמה עם הפרשי הצמדה וריבית. תשימו לב שיש גם נושא של קנס גירעון, בדברים כאלה צריך להתייחס אליו, כלומר, עופר, המלצה, כל מי שמקבל מקדמות, זה נכון לכל המסלולים דרך אגב, לכל המסלולים, כל מי שמקבל מקדמות על חשבון, שיקח בחשבון שהוא עלול להחזיר אותם, אוקיי? עם הפרשי הצמדה וריבית, אוקיי? אז אנחנו בקורונה. לגבי תביעה, החלטת רשות המיסים תינתן תוך 8 חודשים ממועד הגשת התביעה, אפשר, אם ההחלטה לא משביעה את רצוננו, אפשר להגיש השגה תוך 60 יום על החלטת רשות המיסים, אם הדיונים בהשגה גם לא משביעים את רצוננו, קודם כל החלטה בהשגה תינתן תוך 8 חודשים, דרוש המיסים לא משביע את רצוננו, מגישים ערעור לוועדת הערר, ולאחר מכן אפשר להגיש ערעור גם בבית המשפט המחוזי, לבית המשפט העליון, היו לא הרבה מקרים, בסך הכל שהגיעו לבית המשפט העליון, באמת דברים מאוד מאוד חריגים ועקרוניים, בסך הכל רובם של הדיונים, אם הם לא נגמרו ברשות המיסים, הם נגמרו בוועדת הערר, בסוכמו בוועדת הערר, רובם של הדיונים מגיעים לפשרה, בוועדת הערר, כמו בכל בית משפט, די מנסים להגיע לפשרות, להציע פשרות, להכתיב פשרות אפילו לפעמים, הייתי אומר את זה בצורה חזקה, באמת לתועלת הניזוקים, וגם לתועלת המדינה, שרשות המיסים מייצגת אותם. דמי אבטלה אני כרגע אוותר, ומקצת הגבלות, ודוגמאות להרבה פסקי דין, אתם רואים, אני רשמתי כאן הרבה דוגמאות, יש הקלות במס הכנסה, תעקבו, ומה שאני אראה לכם פה זה את המייל שלי, מי שרוצה שירשום לפניו, את המייל שלי יכול לפנות בשאלות, חבר'ה, שאלות במייל, שהן עקרוניות לפחות, אני אענה, אין חיוב,
זה בחינם מבחינתי, זה בסדר, אבל שאלות שהן מורכבות במייל, מסובכות וכן הלאה, מן הסתם, אם צריך ליבון שלהם, יהיה צריך לבוא פגישה בצורה מסודרת, ונעשה פגישה, ואם צריך תחשיבים וכן הלאה. אני במסגרת הפירמה שלי, דורון טיקוצקי קנטור וכן הלאה, משרד עורכי דין, אנחנו משרד עורכי דין מאוד גדול, ושוב ההתמחות שלי באופן ספציפי כשותף במשרד, זה נושא של, בין היתר, נושא של מס רכוש וקרן הפיצויים, מיסוי מקרקעין, מס הכנסה וכן הלאה. לרשותכם אם יש עוד שאלות. כן, כן, תודה רמי. אני מציע שבואו נשאיר את הזמן שיש לנו לשאלות, אפשר גם פרונטליות, אפשר גם דרך הצ'אט. אני רוצה רגע, שנייה, אני פשוט בשוק, בהלם והמומה, מה שנקרא. כן, כן, אני אשתדל. אני הבנתי ששר האוצר הגיש את 4 היישובים הנוספים שחדנס ביניהם, לרשימת יישובי הספר. אז ועדת הכספים לא אישרה את זה? אני לא מבינה, שמו אותנו באיזושהי רשימה פחותת ערך, אנחנו באפס הכנסות מאז 7/10. זה במה אנחנו שונים לדוגמה ממושב רמות, יש לנו את אותם אחוזי מס הכנסה, זיכוי במס הכנסה, כמו מושב רמות, למה אנחנו לא צריכים לקבל זיכוי כמו שצריך, פיצוי כמו שצריך בשעת מלחמה, כשאנחנו לא עובדים, אנחנו באפס הכנסות? אורנה רגע, אני אוסיף רק, אנחנו צריכים לדייק מה ההחלטה האחרונה שעברה בוועדת הכספים, והכניסה 4 יישובים שלא נכללים בתוך יישובי הספר, מה ההבדל בין אזור מיוחד, שזה עכשיו מה שחדש, לבין אזור רגיל. זאת אומרת, עסק כמו של אורנה, לא מרוויח שום דבר, האם יש לה איזה יתרון, והאם יש הבדל גדול לעומת אזור ספר? עוד פעם, אלא אם אני טועה, וזה עלול לקרוא, אין אדם שהוא לא טועה, הדיונים ב3 ימים האחרונים דנו אך ורק במסלול הכתום באזור המיוחד, ולא ביישובי ספר. עופר, בוא תרשום, גם תזכיר לי במייל, ואני אבדוק את זה שוב, אם יש הודעה... אני ראיתי את הצעת החוק, לא כתוב אזור ספר, כתוב אזור מיוחד בלבד. אז זה אזור מיוחד. לא מצוין. את הרשימה, זה אזור מיוחד, נכון. עכשיו אתה מבין, כי כתבנו על זה בוואטסאפ. כן, כן, כן. אורנה, נכון? אורנה. נכון. אני אסביר לך מדוע כנראה היישוב שלך לא נכנס ויישובים אחרים. אני יכול לשער שהיישוב שלך כדי להוסיף אותם לרשימת יישובי הספר, יש הרבה הודעות. אבל מה שאני שואלת, בא שר האוצר, הואיל בטובו, להוסיף 4 יישובים לרשימת יישובי הספר, זה נאמר במפורש. לרשימת אזורים מיוחדים. זה נאמר במפורש גם לבאר שבע, אם את זוכרת. נכון? נאמר לבאר שבע, נאמר לגבי אשדוד, ואז שאלו למה ראשון לציון, בסדר? אבל מה שנאמר, יש פה, העיתונות, או העיתונאים, לצערנו, הם לא מקצועיים. וההכנסה של באר שבע ואשדוד הייתה לאזור המיוחד. למסלול כתום, לא הייתה הכנסה שלהם ליישובי ספר. כל מי שרשם בעיתונות שזה נכנס ליישובי ספר, זה פשוט לא נכון. אוקיי? אבל אנחנו מדברים על אזור אחד שנקרא רמת הגולן, כולנו פה במקשה אחת, כל היישובים, זה שיש יישובים יותר צעירים, אז בא שר האוצר, אמר תכניסו, אני האזנתי לישיבה של ועדת הכספים, היה מדובר, אני לא שמעתי פעם אחת את המילה אזור מיוחד, אז היה מדובר על יישוב ספר, איך יכול להיות ש4 יישובים לא הוכנסו? נכון, אוקיי, אנחנו יישובים יחסית חדשים, לא 80 שנה, לא יודעת, לא 60 שנה, 30 ומשהו שנה, אז הנה, באים, אומרים להם, בואו תעשו תיקון. למה הם לא עשו את התיקון הזה? למה שמו אותנו במשהו פחות ערך, כשאנחנו, בדיוק כמו שאר היישובים בכל הגולן, במצב של 0 הכנסות? זה מה שאני שואלת. אורנה, אנחנו נברר את זה, בסדר? זה... למרות שזו שאלה מקצועית, יש פה גם כאילו גוון של פוליטיקה, וזה יושב אצל ועדת הכספים בכנסת, ואנחנו נבדוק את זה, ואני כמובן אעדכן, בסדר? זה בעיקר פוליטיקה, אני חייבת להדגיש. זהו, ניסיתי להיות עדין,
אבל מי שצפה בשידורים זה של הוועדות, למשל מועצה אזורית אשכול, בדיוק אותו דבר. מריה, את רוצה רגע אולי לעבור עם אריה על השאלות של הצ'אטים? כן, אני עניתי לרוב השאלות שהתייחסו אליי, רוב השאלות פה זה למה שאריה הרצה, אז אריה אולי תענה אתה. רוב השאלות כרגע זה... אפשר לפרק לנו נוסחה של מסלול מחזורים? מה הנוסחה בדיוק? מדברת במסלול האדום. סליחה, במסלול ביישובי ספר. באזור המיוחד, כי אחרת נצטרך באמת, יש לי ניסיון עם הבחור הנחמד שאמרת, מפסח גם חטפנו, ניסינו, רב איתי על כל שקל, עשה לי חקירה צולבת, אז אני מנסה לא להגיע למסלול האדום. אני יכול לנחש שהוא היה עם איזשהו סוג של כיפה זרוגה על הראש? דווקא לא. לא, אז זה כנראה לא אותו אחד, יש כנראה כמה כאלה, אבל... יש, רמי, אבל... תגיד, ההרצאה הזאת מוקלטת, אופן. לא כיפה סרוגה של יהודים, אבל נקרא לזה ככה. אנא, בוא נתקדם. ברור. הכל בסדר. אני אומר עוד פעם, באמת, הם עושים את העבודה שלהם, הם שומרים על קופת המדינה, ואני מבין אותם. הלאה, בוא נתקדם. בוא נראה... אז המסלול מחזור... מהו המסלול שעדיף? המסלול שעדיף זה לבדוק כל מקרה לגופו, מציע מאוד בחום, כמו שגם ראיה אמרה, לבדוק את כל המסלולים האפשריים, וקצת עבודה, וכדי לראות מה הטוב ביותר, שוב תוך התחשבות בדברים שאני אמרתי, שהמסלול האדום הוא מסלול מורכב, הדיונים מורכבים, וזמן הטיפול, ואם צריך להגיע לוועדת ערר, זה ועדת ערר מורכבת יותר. אבל זה גם עניין של סכומים, כמובן לא לוותר מראש, פרטים של ביטוח התכולה, אני נתתי בשקף שלי, להיכנס לאתר רשות, להקיש בגוגל, ביטוח תכולת בית, רשות המיסים, יש שם תשלום עם פרמיה, עם הדרכה, כמו כל דבר מקוון שעושים עם רשויות הממשלה, אוקיי? הרשימה של יישובי הספר שנתתי היא המעודכנת, כפי שפורסמה על ידי רשות המיסים שבוע שעבר. אז שוב אני אומר, יכול להיות שלגבי 4 יישובים האלה אולי נגלה באורנה תשמח שהם כן נכנסו ואני לא ראיתי זה, אני לשיטתי או להבנתי, הדיונים לא היו בשאלת הודעות שר האוצר ברשות המיסים. בוא נקווה. מי עורך תחשיבים? ההגשה היא נעשית דרך אתר רשות המיסים, מי שעורך את התחשיבים, אם זה מסלול ירוק, התחשיבים די יעשו אוטומטית על ידי רשות המיסים, אוקיי? גם במסלול הכתום הם יעשו דרך רשות המיסים, פשוט צריך לבחור איזה מסלול רוצים, ואז עוד פעם לפתופסי 102, מספר העובדים וכן הלאה. סליחה, גם לגבי מסלול שכר עבודה, במסלול הכתום יהיה צריך להגיש רשימות של העובדים, האם הם עבדו מלא, האם הם עבדו חלקי, מה השכר ששולם להם, מי שזוכר את האקסלים שהגשנו בזמנו, נדמה לי בצוק איתן ובעוטף עזה בכלל, יצא להגיש אקסל של רשימת העובדים, השכר ששולם, רק שכר ששולם כמובן אפשר לקבל. גם בקורונה היה מתווה מסוים שהיה צריך להגיש את זה. נכון. הלאה, מעלה גם ללא ברשימה, אז דיברנו על זה קודם, אני ממשיך לראות עסק שנמצא, מגיש עכשיו את התביעה לפיצויים, קודם כל כרגע עוד אי אפשר להגיש, לא יודע למה נתקע לי כל הזמן, אוקיי, את התביעה לפיצויים, כל חודש יש נזקים. לא, אפשר להגיש תביעה חלקית, כמו בחברת ביטוח. ניתן להגיש תביעה חלקית לגבי מי שנמצא ביישוב ספר, קודם כל אפשר להגיש מקדמה, אז לא צריך למהר. אבל אם אתם רואים שהמקדמה לא מספיקה, ואתם רוצים להגיש כבר את התביעה לפיצויים, אפשר להגיש אותה, ולבקש את המקדמה, שהיא אמורה להיות 60% גם לפי החוק, קחו בחשבון, לא למהר, אבל אפשר להגיש תביעה חלקית, אין שום בעיה, לציין כמובן, בתביעה שמגישים זו תביעה חלקית, עד איזה מועד, ואתם שומרים את הזכות להגיש השלמה של התביעה, של סכום התביעה. היישובים שהוספו לישיבות הספר, כן, היא מעודכנת ברשות המיסים באתר, מי שרוצה שישלח אליי מייל, אני אשלח את הרשימה, יהיה לו קל. לגבי התיירות, שנים קדימה, זה רק לגבי מסלול אדום, יישובי ספר, מקבלים בתיירות, כמו כל העסקים האחרים, פיצוי מלא, כולל קדימה, אוקיי? לגבי מי שנמצא באזור מיוחד, לגבי תיירות, אין מסלול מיוחד, וגם רק לחקלאות יש בינתיים. תראו, אני אגיד לכם, בפעמים קודמות, באמת, מי ששאל את זה נכון, היו תקנות שתוקנו בדיעבד, זאת אומרת באופן רטרואקטיבי, ושם הכניסו גם את נושא התיירות. אתה צריך להמתין
יכול להיות מי שלא נמצא ביישובי ספר, כן? אז להמתין האם זה יתוקן, אבל גם ללחוץ, איך נאמר, ברמה הפוליטית או בכל רמה אחרת, כדי שזה ייכנס בצורה ברורה. מישהו שאל אותי, גבעת יואב כן, בני יהודה לא, מה זה בני יהודה? לא יודע. כן, כן, יישוב בני יהודה כזה? זה אחד מארבעת היישובים שלא מופיע. שלחתי עכשיו בצ'אט את הרשימה, זה שרואים את כל היישובים, כי מישהו שאל אותי על מעלה גמלה, על רמות, הם כן בתוכו, גם אלרום בתוכו, יש 4 יישובים שזאת הסוגיה. אבל זה לא מעכשיו דרך אגב. השאלה אם הם בתוספת, הם אמורים להיות בתוספת הרביעית, כי זה יישובי הצפון, לתקנות. אם הם רק בתוספת הרביעית לתקנות, זה אזור מיוחד. אז זה לא יישוב. אתה מבין את האבסורד אבל? הם שני יישובים שצמודים אחד לשני, צמודים. כן, כן. יש פה, אני אומר שוב פעם, זה לא מעכשיו, יש פה סוגיה שהיא מאוד עמוקה, וכאילו צריכים מהם להבין את זה, אז אני מציע שכרגע לא להתמקד כאילו רק על זה, למרות שזה מאוד כואב, ואני מאוד מבין את זה. אבל רמי יכול לתת דגש מה ההבדל בין אזור מיוחד לבין יישובי ספר בנושא של תיירות? כן, שאלנו את זה, אבל רמי תשיב עוד פעם באמת. תיירות ביישוב ספר, כל עסק, כולל מסלול תיירות, יכול להגיש תביעה על כל הנזקים שנגרמו לו עקב המלחמה ועד שהמצב יחזור לקדמותו, כלומר גם עתידית. יש פסק דין שנקרא פסק דין טופ לוין, חברת סיבים אופטיים, שהיא אמרה שעד הם תקנו את הסיבים, אבל כמות העבודה ירדה, עד שזה חזר לקדמותו, הם קיבלו השלמה גם בגין נזקים עתידיים. מסלול כתום, מקבלים אך ורק לפי המסלולים, לפי התקרות של ההכנסה במסלולים. אני ראיתי את זה בשקף מפורט, אבל מסלול הכתום הוא רק לפי המסלולים הספציפיים, תחשיבים ספציפיים. לא כל הנזק שניתן לדרוש במסלול האדום. הלאה. הגולן 0.60 קילומטר מגבול לבנון, זה אומר ש90% לא כלולים. תראו, אני אמרתי, עצם ההגדרה כיישוב ספר, גם לאורנה, עצם ההגדרה כיישוב ספר זה עוד לא אומר שהוא יהיה זכאי למסלול האדום. מבחינת הפרשנות של רשות המיסים. כלומר, הם נותנים, אני אתן דוגמה, יישוב כמו שילת. אוקיי? שילת נמצאת במרכז הארץ ליד העיר מודיעין. דרך אגב, היא יישוב ספר, משום שפעם היא הייתה על הקו הירוק. לפני מלחמת 6 הימים, אז היא נשארה יישוב ספר, אוקיי? או אפשר להגיד שהוא אולי על גב הירוק. היא לא תקבל מסלול, העסקים שם לא יקבלו מסלול אדום. אין ספק בכלל. אותו דבר גם אצלכם, אני בספק אם מישהו שנמצא בטווח מאוד רחוק, ולא ספק שום פגיעות, ובעיקר לא היו שם הוראות פיקוד העורף שמגבילים את העסקים, אז אני בספק מאוד, אני די בטוח, כלומר, אני יכול להגיד שלא תקבלו מסלול אדום. אבל כן היו אצלנו הגבלות בגולן, הילדים שלנו לא הלכו לבית ספר חודש, הם היו בזום, אז כן היו הגבלות, רק עכשיו הם חזרו ללמוד 3 פעמים בשבוע. אוקיי, אז אני אמרתי שאני לא מכיר, צריך לבדוק לכל יישוב את ההגבלות שהיו אצלו, ואם היו הגבלות, אז תקבלו לפי מסלול אדום ביישובי ספר. אולי נשתמש בשירותי של אריאל, להגיש בג"ץ, אי אפשר לדעת, אם באמת ההבדל הוא מאוד עצום, ויש פה יישובים שבמרחק של קילומטר, שאחד כן, אחד לא. צריך באמת כאילו לראות את כל הנסיבות. בדיוק, אם הבעיה היא בעיה של חוסר הענות, בוא נקרא לזה ככה, אני בזמנו, אנחנו הגשנו במסגרת המשרד 2 בג"צים בנושא הזה, שדרות, לדוגמה, מכיוון שהייתה יישוב חדש יחסית, לעומת הקיבוצים והמושבים באזור עוטף עזה, לא הייתה רשומה כיישוב ספר, וקיבוצים לידה, כל השמות שכרגע אנחנו מכירים יותר מדי טוב, היו רשומים כיישוב ספר, ושדרות לא. ואז פניתי בבג"ץ, ובג"ץ הורה לוועדת הכספים, ואישרה כיישוב ספר, מה שלא היה בעבר. אני עשיתי את זה, אם אני לא טועה, ב-2007-2008. אוקיי? אותו דבר לגבי הגדלת האזור ההגבלה שהיה במלחמת לבנון השנייה, פנינו לבג"ץ והגדילו והוסיפו יישובים כמו ספיה ודלית אל כרמל למשל, אוקיי? והם לא היו בעבר, זאת אומרת יש דרך לפנות דרך בג"ץ. יש לי 2 עסקים תחת אותו עוסק מורשה, קליניקה וצימרים. אם את ביישוב ספר את יכולה להגיש ביישוב ספר אני רואה עם 2 עסקים והקליניקה וכן הלאה, יכולה להגיש לפי מסלול אדום, כולל הפסד של הצימרים, כיסוי מלא לכל הנזקים שנגרמו לך.
אפשר לקבל את ההקלטה? כן, עופר הקלטת, נכון? אפשר יהיה לקבל את ההקלטה. רגע, שנייה, נשלח. אני עם הצימרים והקליניקה, השאלה שלי זה רק דרך מסלול אדום, זאת אומרת זה משהו שאני לא אקבל בזמן הקרוב. לא, את יכולה לבחור. את יכולה לבחור בין מסלול אדום, מסלול כתום ומסלול ירוק. אבל יכולה כרגע, לבחור, מסלול אדום... אם אני עכשיו מגישה לצורך העניין מקדמה, אני לא מקבלת, כי בשנה שעברה היה לי רק הכנסה של קליניקה, שזה 20,000 שקל, ובחודשים האחרונים היו לי הכנסות של כ-70,000 שקל, בגלל שבעצם נכנסו הצימרים. השנה. אז לפי אני בעצם לא יכולה לקבל מקדמה, ואתם אומרים שמסלול אדום זה משהו שיכול לקחת מלא זמן. ג'ני, לא. את צריכה להגיש תביעה בהקדם, ואחרי הגשת התביעה את זכאית לבקש מקדמה. אם הגש תביעה והם מתרשמים שהתביעה היא פחות או יותר בסדר, יעבירו לך 60% מקדמה. אוקיי? הדיון בתביעה ובסכום התביעה ייקח זמן, אבל מקדמה תקבלי. מקדמה על חשבון התביעה, סליחה, זה לא 60%, בחוק הרגיל זה 50%. אז איך אני מקבלת את המקדמה? איך אני מגישה את התביעה הזאת? כי כתוב שהמקדמות זה רק דרך המסלול הירוק, והמסלול הירוק לא, אין לי ירידה בו בהכנסות. את ביישוב ספר, ולכן את זכאית לקבל מקדמה לפי יישוב ספר, מכיוון שאין נתונים, כמו שאת אומרת כרגע לגבי שנה קודמת, אז גם אם תגישי כרגע, מן הסתם לא תקבלי את המקדמה, את צריכה להגיש תביעה דרך מסלול שהוא בעצם מייל של קרן הפיצויים, ועם התחשיב המפורט, ויחד עם הגשת התביעה, עם נכתב נלווה, כמו שרואי חשבון הרבה פעמים מגישים דוחות, לבקש את המקדמה, לבקש עיון ולקבל מקדמה של 50% לפי החוק, לפי סעיף זה וזה לחוק. אני כרגע לא זוכר את הסעיף בעל פה, אבל קיים סעיף כזה, תאמין לי. אוקיי, אז זה בעצם דרך מייל כלשהו, אתם תכתבו את המייל? לא, הם יפיצו את המייל, עומדת לצאת. בואו נדייק, עוד לא פתחו את המייל הזה, עוד לא פתחו את המערכת, שלב ראשון יפתחו את המערכת, אחר כך יוציאו פרסומים, פשוט אנחנו למדנו בקורונה מה הם עשו, אז אני משליחים שזה יהיה דומה, אבל זה תהליך שעוד לא פורסם, אז בואו נחכה רגע, נעקוב אחרי הפרסומים שלהם, זה כרגע הבנה שלנו, כי אנחנו מניחים שמה שהיה בקורונה יהיה כרגע. בשבוע הבא אמורה לצאת הוראת ביצוע של מס הכנסה לגבי יישום החוק והתקנות, אוקיי, של קרן הפיצויים. שיהיה את הוראת הביצוע, אז באמת זה יתמקד יהיה שם את המייל, כמו שהיה לגבי הקורונה וראיה, כמו שיהיה את המייל למי לפנות בתביעות, את המייל למי לפנות בהשגות וכן הלאה. בהוראת הביצוע יהיה הכל. את כל הטיפולים, אני מקווה שיהיה הכל. הרבה פעמים אין ברירה, מרימים טלפון לאמיר דהן, או לאחד מהחבר'ה שלו שם, ומקבלים תשובה, ולפעמים גם מה שאתה מקבל תשובה יכול לקחת די הרבה זמן, כי הם פונים ללשכה המשפטית, יש שם יועצת משפטית מצוינת, ואני גם מכיר אותם מזמן מלחמת לבנון השנייה, בחורה מקסימה, והיא יושבת ודנים איתה ביחד, לא תמיד מקבלים את מה שרוצים. מה לגבי מקדמות מס הכנסה, אנחנו אמורים להמשיך לשלם אותם רגיל? אם המחזור ירד, אז אין לך מה לשלם. את יכולה לבקש מהרואה, ברמת העיקרון על המענקים לא משלמים מקדמות מס הכנסה, אנחנו כבר בסוף התקופה, תבקשי מהרואה חשבון שלך שיעשה בדיקה כמה מקדמות לפי הערכה עד סוף שנה את אמורה לשלם, ואם את רואה ששילמת כבר מספיק, אז תבקשי ממנו שיוריד את המקדמות. לרואה חשבון יש גישה ישירה לעשות את זה בשנייה. יש לי אתר שנקרא מיסים בעסקים. אני באתר הזה העליתי מאמר שבוע שעבר על תכנוני מס לקראת סוף שנת המס 2023, בצל מלחמת חרבות ברזל. ואם תקראי את המאמר, תיכנסי לאתר שנקרא מיסים, ואז כולם מוזמנים, אפשר גם להירשם לדיוור, זה חינמי, ויש שם מאמר שמסביר בדיוק לגבי הפסדים, איך מקטינים מקדמות למס הכנסה, לביטוח לאומי, אם את אדם יחיד עוסק מורשה, אז תסתכלי למאמר, ממש משבוע שעבר. תודה. יש למישהו עוד שאלות? אפשר גם לשאול גם לא דרך הצ'אט. סליחה, אני לא קיבלתי תשובה, מה הנוסחה במסלול מחזורים? באזור מיוחד מסלול מחזורים, מה הנוסחה לחישוב הפיצוי? אחרת שהצגתי טבלה במסלול כתום, שכללה בעצם 3 טבלאות, מסלול שכר עבודה, מסלול מחזורים ומסלול חקלאות. כן. אוקיי? יש שם הסברים כלליים, בלי להיכנס לנוסחה בפועל. אוקיי? אבל יש הסברים כלליים, בעצם איך מגישים את התביעות.
אוקיי? אני לא חושב שכאן זה המקום הנכון להיכנס בדיוק כרגע לפרטים, מה מכפילים במה וכן הלאה. יש שם את העקרונות, איך מחשבים. אנחנו לא יכולים כרגע במסגרת הרצאה כזאת להיכנס לפינות של החישוב. תשאלי את הרואה חשבון שלך, אם הוא לא ייתן לך מענה, את מוזמנת לפנות אליי במייל, אני אתן לך את עקרונות החישוב, הם גם יופיעו בהוראת הביצוע של מס הכנסה. חכי עם זה עוד שבוע. רמי, תודה רבה. רק שנייה, גיורא, לגבי המסלול האדום, זה גם מישהו פה גם באמת כתב, באזור האישי כבר אפשר להגיש, אני משום מה, אני שמעתי אנשים שלא הצליחו בגלל שהם לא זכאים מבחינת יישובי הספר, זה משהו שאני אברר, וגם אולי אתם תוכלו לעשות בירור, למה אנשים, המסלול האדום פתוח, ובסוף ההגשה יש הודעה שכתוב, היישוב שלכם לא נכלל תחת יישובי הספר. תשמע, לגבי יש מישהו בשם רועי שבטוח כתב את זה. לגבי תביעות במסלול האדום, ודבר שני, טוב, זה עניינים טכניים, חבר'ה, אנחנו מזדרזים מאוד, בסך הכל רק עכשיו חוקקו התקנות והחוק, קצת סבלנות לעוד שבוע-שבועיים, אני חושב שהדברים יובהרו יותר, קצת סבלנות, תצא הוראת ביצוע, המערכת תעלה לאתר, נראה את הכל. בבקשה, גיורא. ואם לא, אז פונים במייל, מכינים מכתב, בקשה, ומסבירים. תודה. גיורא, בבקשה. רציתי לשאול, העסק שלנו טיפה ליותר מורכב, הוא מורכב מתיירות וגם מתעשייה. האם רשות המיסים מתייחסת בצורה כוללת לכל המחזורים או לכל הפעילות של העסק, או לוקחת בחשבון את הפעילויות השונות, היות ופעילות התיירות כמובן מה-7 לאוקטובר נעלמה. בנושא התעשייה אנחנו עשינו הרבה מהלכים מול שנה שעברה כדי להגדיל פעילות, ואז מה שקורה שהמחזורים שלנו לא בהלימה מול המצב האמיתי. קראתי משהו שקשור לעסק בצמיחה או משהו כזה, איך אפשר לתת ביטוי למצב כזה אם בכלל? קודם כל אתה ביישוב ספר, העסק ביישוב ספר? כן. כולו? כולו. עוד פעם, חישוב מלא של כל הנזקים שנגרמו. של שני הענפים, שני תחומי הפעילות. חישוב מלא כל הנזקים, תיירות, תעשייה, יכול להיות שרק בתיירות היה נזק, בתעשייה לא היה נזק. שאלה יותר מעניינת היא מה קרה, זה תחת אותו תקווה, כן? אם היה רווחים בתעשייה, כלומר המחזור אפילו לא ירד ב-25%, בעוד שבתיירות הוא ירד ב-100%. אוקיי? יש פסק דין שנקרא פסק דין ראיתי טיבולי, אמרתי יש רשימה עצומה של פסקי דין, ששם היה פיצול בין שני יישובים שונים, שניהם היו באזור ההגבלה בזמנו, זה משהו מקביל ליישובי ספר פחות או יותר, והפסיקה של ועדת ערר הייתה שניתן לעשות חישוב בנפרד, ואם סניף אחד, זה יותר קשור לסניפים, סניף אחד הרוויח וסניף אחד הפסיד, לא מקזזים אחד מהשני. תשמח לשמוע את זה. אבל זה ועדת ערר, זה לא בית משפט. זה לא פסק דין של בית משפט. אבל לדעת שיש פסיקה כזאת. במקרה שלנו זה תחת אותו ח"פ. כן, גם אצל ראיתי טיבולי בעם זה היה אותו ח"פ. אוקיי. עכשיו, דבר שני, כמובן שאנחנו באירוע מתגלגל, השאלה בגלל כל ההיבהרות הזאת, האם זה לחכות עד לסוף תקופה, כדי שתהיה תמונה יותר כוללת של כל מה שקרה, סוף תקופה כרגע זה סוף נובמבר לפי מה שהבנתי, ולא לעשות, איך קוראים לזה, בקשות חלקיות, דרך אגב בגלל כל המורכבות. אין בעיה, אפשר להמתין לסוף תקופה, אין בעיה, אתה יכול להמתין עוד, תראה, מבחינת החוק נאמר תוך 60 יום, רשות המיסים תמיד נותנת אורכות, אני יודע, אתה צריך למסור הודעה, אוקיי, תוך, גם כן, היום ההודעה, עצם בקשת המקדמה מהווה הודעה, אתה יכול להמתין, אין בעיה, אם ההמתנה היא יותר מ-60 יום, הייתי מוציא בקשה לרשות המיסים לקבל הערכה מפורשת, אלא אם תתפרסם הערכה כוללת לכל העוסקים, אז בוא נעקוב אחרי הפרסומים, ואתה תספור 60 יום מ-7 לאוקטובר, אוקיי, כי זה יום תחילת הנזק, למרות שאפשר לספור 60 יום מיום תום החישוב גם כן, מיום תום החישוב. בוא תעקוב, בוא נראה מה קורה בחודש הבא, אתה יודע, אני חושב מיום תום החישוב, במחשבה שנייה, זה בעצם אין מגבלת זמן בכלל, תגיד כפייה בסוף, על הכל.
בסדר? אוקיי. נראה לי, אבל תפנה אליי, אני אעשה עוד פעם בדיקה חוזרת לגבי הדקויות האלה של הימים. בסדר? כן, אני כי אתה אעביר יודע, את המייל שלך. עומס מוחלט על כל המערכות, וכל האי בהירות הזאת, מניסיון קודם, מביאה לפינג פונגים הלוך וחזור, שזה לא תורם כלום. ספר לי על זה. אני בטוח אני שאתה יודע. יודע. אני יודע. בנושא מענקי הקורונה למשל, הרי תיקים מגיעים אליי למשרד עורכי דין, הרי כאשר התיקים הם מורכבים, לא פשוטים לא מגיעים, אז אני יכול להגיד שאם כמות התיקים זה כמה מאות טובות רק בנושא מענקי הקורונה שהגיעו אליי, אז זה כולם תיקים מורכבים בעייתיים שבדרך כלל הגיעו לוועדות ערר, בתי משפט, אז כמויות גדולות מאוד. לא, נדמה לי ש2,000 תיקים העומס של בקורונה. המערכת הוא מטורף, כן. בוא נתקדם חבר'ה. תודה רבה. טלי, את גם רוצה לשאול? תודה כן, גיורא. כן, תודה. רמי, אני פשוט לא הבנתי, לי יש עסק שנמצא ביישוב ספר, ובהוראת פיקוד העורף אסור לי להפעיל אותו, כי אין לי ממד בקרבת העסק, שאפשר להגיע אליו בזמן מיידי, שזה הזמן שצריך להגיע. האם אני יכולה דרך המסלול האדום לקבל איזה שהם פיצויים, ואני אומר ששנה שעברה באוקטובר העסק היה סגור, אז אין לי ירידה בהכנסות לפי חישוב של הכנסות. בנובמבר אולי כן, אבל באוקטובר לא. אחר כך, אם אני הולכת לכל החודשים אחר כך, העסק בצמיחה, וכל חודש ההכנסות עלו. אבל אוקטובר היה 0 הכנסות. נשאלת השאלה, אם בגלל שבעצם העסק סגור בהוראת פיקוד העורף, ואני עדיין יש לי הוצאות קבועות, שכר דירה, ביטוחים וכל מיני כאלה, האם יש לי אפשרות לקבל פיצוי על העניין הזה במסלול האדום? בקצרה כן. מה? במסלול אדום אין משמעות למחזורים של שנה קודמת. אין משמעות אפילו למחזורים, אין משמעות לדברים האלה, מה סוג ההוצאות וכן הלאה. במסלול אדום אפשר לקבל לגבי עסק בצמיחה, אני אמרתי את זה, ואני אחזור ואני אגיד. לא רלוונטי מה היה המחזור בתקופה המקבילה אשתקד במסלול האדום. אוקיי, אז איך בעצם אני מחשבת את הנזקים שהיו לי בעסק? הנזקים הם בעצם חוסר בהכנסות, וההוצאות כמובן. תראי, קודם כל זה תלוי בעסק הספציפי, הייתי מוציא דוח רווח והפסד, אני קצת לפרטני, לפי חודשים, תבקשים מהרואה חשבון, יועץ המס שלך, שיוציא לך דוח רווח והפסד לפי חודשים, אפילו הייתי הולך מ-2022 ו-2023, כדי להראות את הצמיחה, להראות את הרווח, ואפשר לעשות קו ליניארי ממשיך הלאה, יהיה ויכוח עם רשות המיסים וקרן הפיצויים, עד קו האם זה קו ליניארי או קו לוגריתמי למשל, אבל מי שיודע את ההבדלים, כן, לא אכנס לזה כרגע. בקיצור, התחשיב יעשה באופן ספציפי לכל עסק, אני לא יכול להגיד כרגע באופן כללי, אבל אם הייתה צמיחה, אפשר להמשיך את הצמיחה קדימה. בסדר? מבחינת מסלול אדום. ואם נגיד, ואפשר להרגיש על אוקטובר במסלול אדום ועל נובמבר בירידה בהכנסות? או שברגע שהגשתי מסלול אדום, אז זהו, אני במסלול אדום. שאלה טובה. אני צריך לבדוק את זה עם אמיר, אני לא נתקלתי במקרה כזה, כי בדרך כלל מי שרץ על אדום רץ על אדום, ולא עבר ממסלול למסלול. טלי, שלחי לי את השאלה, ואני אשיב לך דרך אריה או דרך ראיה, בסדר? בסדר גמור, תודה רבה עופר. התקנות נזכרו עברו אתמול, זה הכל מאוד טרי, המערכת עוד לא נפתחה, עוד יש תהליך עיבוד, אני עוד לא מכירה את הרואה חשבון שאיבד את זה עוד בסוף, אז בהחלט זה נושא שעוד... אני חושב שזו שאלה מאוד עקרונית, ואין לה מענה. דיברתי באופן כללי על כל מיני שאלות שאני רואה פה. אין לה מענה, זו שאלה פרשנית. תראי, אנחנו יודעים למשל, במה שקשור למס הכנסה, ניתן להחליף למשל, מסלולי שכירות למשל, השכרה כל שנה, כל שנת מס בנפרד. אני חושב שזה לא צריך להיות כבול, אני חושב שכל תקופה אפשר להגיש בנפרד, אבל כמובן לא להגיע למצב של כפל פיצויים. אז אם אנחנו לא מגיעים למצב של כפל, אז הכל בסדר. כל חודש יימדד בפני עצמו, להערכתי זה בסדר. אני מעריך שגם רשות המיסים וקרן הפיצויים יקבלו את העמדה הזאת. כל עוד אין כפל. שואלים פה שאלות גם לגבי... מסלול אדום זה משהו, עוד שאלה קטנה, מסלול אדום זה משהו שאפשר לעשות לבד, או שאני חייבת להיות מלווה יש רואה חשבון, אבל להיות מלווה בעורך דין, או להיות מלווה, זה משהו שהוא אפשרי להתמודד איתו לבד בכלל, כי זה נשמע לי, אתה אומר כל עסק לגופו, ומול רשות המיסים, זה נשמע לי משהו מאוד מפחיד, כבן אדם קטן עם עסק שמתבסס על בן אדם אחד, זה משהו שעושים לבד. רואה חשבון יכול לתת מענה, עסק קטן, אין סיבה שהוא יפנה לעורך דין, אני אומר את זה במפורש, שאני
נגיד את זה בגדול, אני מטפל בתביעות גדולות, מעל, אני יודע, 300, 400, 500 אלף שקל, מי שבעסק קטן, אני מוזמן לפנות לרואת חשבון, ראיה קדר, שהרצתה פה לפניי, וכמו שאתם רואים, היא מבינה טוב מאוד. ראיה, גם איפה את? בעסקים קטנים וגדולים, אכן. שואלים פה שאלה לגבי הפיצוי הזה של העובדים, איך באמת מוודאים זה שהעובד לא עבד, אם שילמו לו את הכסף, איך זה עובד בעצם? אז כי אם העובד... בצוק איתן, אני אענה לך תשובה שאנשים לא יאהבו לשמוע אותה, נפתחו תיקי חקירות פליליים, כנגד היה דיווח על תשלום משכורות לעובדים מסוימים, הרימו טלפון מרשות המיסים כדי לוודא שהעובדים האלה עבדו, העובדים טענו שהם לא עבדו, כנראה הוציאו להם תלושי שכר פיקטיביים, נפתחה חקירה פלילית, הדברים האלה היו גם באינטרנט אפשר למצוא אותם, שנפתחו חקירות פליליות בגין דרישת, זה היה מענקי פיצויים של מס רכוש וקרן הפיצויים שלא כדין, אז להיזהר חבר'ה לעשות את זה מסודר. מה לגבי עסקים, זה שהיו אמורים להיות להם עסקאות בחודש אוקטובר, למשל תיירות, קבוצות, ועכשיו הכל בוטל, האם אפשר לקבל פיצוי על זה? שוב, אם זה יישובי ספר, אז אתה יכול, תראה, הרעיון הוא ביישוב ספר זה עד המצב לקדמותו. אם המצב לקדמותו היה כזה שהכספים האלה היו אמורים להתקבל בוודאות, אז אתה יכול לדרוש על זה. אם הכספים היו ארטילאיים, כלומר, לא יודע, הופקד פיקדון, אבל עוד לא נסגר העסקה באופן סופי, אז לא צריכה לקבל. אומרים לי פה דרך הצ'אט, זאת אומרת שהעובדים לא עבדו, אבל קיבלו כסף. אם הם קיבלו כסף, מגיע החזר. אוקיי. אני חושב שזה ענה לך על השאלה. בסדר. יש עוד שאלה? כן, ג'ני. בעצם העובדים שלי כרגע עוד לא יצאו לחופשה, לחל"ת או משהו כזה, אבל הם לא עובדים בפועל, כי אין הכנסות. השאלה אם שווה לי להוציא אותם לחל"ת, או להשאיר אותם, אם אני בכל מקרה הולכת למסלול אדום, אז עדיף לי כבר להמשיך לשלם להם בעצם, לא? אז אם תסתכלי במה שאני רשמתי, באתר שלי יש מאמר שנקרא 14 המלצות להמשכיות עסקית, זה מאמר שפורסם גם בגלובס, ואז אני אמרתי ככה, בוא נבדיל בין שני סוגי עובדים, עובדים שהם חיוניים לעסק ולא הייתי רוצה שיצאו לחל"ת מחשש שהם לא יחזרו לעסק, אז להמשיך לשלם להם ולקבל פיצוי במסלול האדום, פיצוי מלא זה שקל לשקל, עד תקרה של לא זוכר כמה זה, 33,000 שקל, ואם העובדים אין חשש שהם לא יחזרו, או לא מעניין אותנו, אם לא יחזרו אז עדיף להוציא אותם לחל"ת, שלא להתמודד עם כל נושא התחשיבים והפיצויים. שאלה אם זה במסלול האדום, כאילו סייגת את זה ואמרת שאתה לא בטוח שהם יתייחסו אלינו כיישוב ספר, למרות שאנחנו יישוב ספר. השאלה אם זה ודאי, זאת אומרת שלא יצא בסוף מצב שאני משלמת לעובדים את השכר המלא, ואני לא מקבלת אותו בסוף. אז התשובה חוזרת להוראות פיקוד העורף. האם היה הוראות פיקוד העורף אצלכם שהם הגבילו את הפעילות העסקית? תשמע, זה תיירות, צימרים, אתה יודע, בצימרים אין ממדים, אנשים לא מגיעים, יש לי הוכחה של מלא ביטולים באתרים, בבוקינג ובאתרים שאני עובדת איתם, אבל אני לא יודעת, היו הוראות מיוחדות של פיקוד העורף לגבי לימודים, למשל בבתי ספר, אני לא יודעת לענות על השאלה מעבר לזה. רק שנייה, ג'ני בבקשה, ועוד ואנחנו כבר קצת חורגים מהזמן, מה שאני מציע, א', באמת ההקלטה תישלח בקבוצת וואטסאפ עם שתי המצגות, ששם יש שם את פרטי הקשר גם של ראיה וגם של רמי. אריה, זה רמי או אריה? אנחנו כל הזמן מבלבלים בינך. מה השם הפרטי? רמי שם פרטי, תקראו לזה שם רמי. אז הנה. הגענו למסקנה שרמי שם פרטי. אז בסדר. עכשיו, אם מה שאני מסכם, כאילו חוץ מכל כאילו כל המסלולים, אין ספק שהיום עדיף להיות תחת יישובי ספר, זה נותן את הפיצוי הכי טוב שיש,
לגבי 4 היישובים, אני מהצד שלי, ביחד עם המועצה, אנחנו נעשה את הכל כדי להכניס. אם עדיין יש למישהו ספציפי שאלות כאלו אחרות, אני אשלח עוד מעט עכשיו קישור דרך הצ'אט של הלינק אל הקבוצת וואטסאפ, זה של הגולן, שם אפשר ליצור איתי קשר, ואני מקווה שזה עזר לכם, כל הצ'אט הזה, סליחה, כל הזום הזה, ובמידה ויהיו איזה שינויים, מבחינת המתווה, אז כמובן זה שאני אשלח, כדי שאתם תדעו, בסדר? יש למישהו עוד איזה שאלה, משהו דחופה? אפשר באמת... לברך בבשורות טובות, מעתה ואילך לפחות. תרגישו בנוח לפנות בכל שאלה. אני מאוד מודע על ההזדמנות ועל הזכות להיות איתכם, ובאמת מאחלת לכולם שקט וחזרה לשגרה, בהקדם, לכולנו, לכל מדינת ישראל. אני באמת מודה לך גם ראיה וגם רמי, בסדר? זה לא מובן מאליו, איזה בהתנדבות מלאה מה שעשיתם כדי שיהיה ברור, ואני מקווה שבאמת יהיה לנו סוף טוב לכאילו כל האירוע הזה שעובר אלינו ב-40 ומשהו יום. לגמרי. ביי, תודה לכולם. בשורות טובות, תודה רבה.